אבל אנחנו קודם להרשעה אתמול של ג'ק טייטל, לאה אורטיז, שלום. שלום דוב. היית אתמול בבית המשפט, ראית את הפנים המחייכות של יעקב טייטל, ומה חשבת לעצמך בעצם? אז זה מאוד קשה לנו לראות אותו, בפרט בגלל שהוא לא מכבד את תהליך בית המשפט או השופטים, וצוחק וקורא, מתפלל מהסידור שלו, אבל ראינו אותו, וראינו צדק נעשה גם שם, ושמחנו מאוד. היית במשפט בכל הדיונים הפתוחים לפחות, אני מבין, נכון? כן, היינו. למה בעצם היית? סליחה? למה היית בדיונים האלה? רצינו גם לשמוע מה באמת קרה, והאם העובדות ייחשף, אם יהיו גילוי של עובדות, מי הפעיל אותו ועם מי הוא עבד, אבל זה לא יצא. כן. כל הדיונים עסקו רק במצב נפשו בלבד, וזהו. אנחנו ראינו את התמונות המחרידות של הנחת המטען בבית שלכם, וזה היה יכול להיגמר במוות, נכון? כן. הבן שלך היה יכול להיהרג מהפיגוע הזה. והבן שלנו הגיע לבית חולים במצב אנוש, והוא ממש קם מהמתים בנס אלוהים. ואנחנו מודים לאלוהים מאוד שהוא חי עכשיו, והוא המשיך עם החיים שלו. מה שלום עמי עכשיו? איפה הוא נמצא? מה הוא עושה? הוא לומד באוניברסיטה באמריקה. כן. והוא משחק בקבוצה כדורסל שלהם, והוא מבסוט, הוא בסדר. הוא הגיע לדיונים בבית המשפט? רוצה לראות את יעקב טייטל בעצמו? הוא הגיע לדיון אחד רק. הוא לא רצה להתעסק בזה, הוא רק רצה להשאיר הכל אחריו ולהמשיך עם החיים שלו, והוא הגיע לדיון אחד רק. תראי, מה את חושבת על יעקב טייטל? את אומרת, איש שפיות, את לא מקבלת את הטיעון הזה, אבל מה את חושבת על האיש שזכה לכינוי המחבל היהודי? על האיש הזה, אז אני חושבת שכל בן אדם יכול להתחרט על המעשים שלו, ולחזור בתשובה על החטאים שלו, ולהיוושע, אז אני חושבת הוא יישב בכלא הרבה זמן עד סוף חייו, אני חושבת שזה יקרה. הוא לא מראה סימנים שהוא מתחרט בעצם על המעשים שלו? לא, עדיין לא, אבל לכל בן אדם יש סיכוי. הסתמדות. תגידי, איך את מרגישה בתוך הקהילה שאת חיה? את גרה באריאל, חיבקו אתכם, תמכו בכם, גינו את המעשה? מאוד, כן. כולם תומכים בנו ואוהבים אותנו ואוהבים את עמי מאוד, כולם קיבלו ממש עדות מהסיפור שלו, ואיך הוא התגבר על כל הקשיים שלו וחזר לחיים מלאים וטובים. כשאת חושבת על זה, יכול להיות שבקהילה הגדולה של המתנחלים יש עדיין תפוחים רקובים כמו יעקב טייטל, ככה בימין הקיצוני מאוד, ואת הרי שוב גרה באריאל, מה דעתך? כן. כן? כן, כן, יש הרבה. ואני מקווה מאוד שהצדק שנעשה אתמול לעזור למנוע פעילות של טרור ואלימות נגד הקהילה שלנו בעתיד. אני מקווה מאוד. לאה אורטיז באריאל, תודה רבה לך, אני מודה לך. תודה. תודה דוב. ביי.